זה לילה לבן, אבל על תושבי הדרום בכלל ועוטף עזה בפרט, אנחנו יודעים שבמהלך כל הלילה היו שיגורים לעבר העוטף ולעבר אשקלון. האירוע המשמעותי ביותר הלילה זה הפגיעה הישירה בחצר בית באשקלון. בתיעודים שאנחנו רואים אנחנו יכולים באמת לומר על כך שמדובר בנס של ממש, שהפגיעה הייתה בחצר ולא בבית עצמו. נזק רב נגרם לסביבה, גם לכלי רכב, גם לחלונות וגם לפריטים כאלו ואחרים, אבל בנס באמת מדהים. לא היו נפגעים בגוף, נפגעים בנפש כאמור, שאנחנו חוזרים על זה כל פעם, יש ועוד איך יש, כאמור השגרה נשמרת במלואה. נכון בשלב הזה גם מערכת החינוך פתוחה כרגיל, גם הגנים, בתי הספר, העסקים והכל כרגיל, אבל אתה יודע שי, באמת אם אנחנו מסתכלים על זה בצורה ברורה, לא הכל כרגיל. אם אני אלך משהו שעה שעתיים למרכזי הקניות בסדרות והעוטף, לחנויות, למסעדות, לבתי סקלו ואחרים, אני אראה שהכל לא רק לחלוטין, אבל ממש ממש לא כמו אתמול שלשום, כיוון שאנשים באמת חוששים לצאת להסתובב בצורה רגילה ביום כזה. אנחנו לא יודעים לאן זה הולך, אנחנו עדיין נמצאים בתוך האירוע הזה, אנחנו יודעים שבמהלך הלילה היו ניסיונות של תיווך, היו ניסיונות של הפסקות אש, זה לא עלה, זה לא הצליח, ובסופו של דבר אנחנו עדיין בתוך האירוע שי, וכמובן לאורך כל היום הזה אנחנו נלווה אתכם במשדר המיוחד הזה, נביא לכם את הקולות והדיווחים ברגע האמת. איך תוכל לתאר את הרוח של תושבי הדרום? אני יודע שהם למודי סבל כבר עשרות שנים, הייתה תקופה מסוימת של רגיעה, אבל היממה אתמול הייתה יממה קשה. איך רוחם של תושבי הדרום? כן, תראה, התושבים בדרום צריך לומר שהם גיבורים אמיתיים, הם באמת כבר רגילים לזה, אבל כפי שציינתי קודם לכן, אי אפשר באמת להתרגל לאירוע כזה. צבע אדום, אזעקות, טילים, רקטות, זה לא דבר שאתה יכול להתרגל אליו ולהעביר על סדר היום, מדובר בסכנה של ממש. כל צבע אדום, גם התושבים הוותיקים בשדרות והעוטף, זה מקפיץ אותם, והם רצים לממדים ולמחבים מוגנים, בעיקר מי שיש לו ילדים, ובעיקר אם הילדים לא נמצאים איתו באותו רגע, האירוע הזה הוא אירוע שאי אפשר בכלל להתרגל אליו, אבל צריך לומר שהתושבים כן סיגלו לעצמם את היכולת לחיות לצד זה, למרות שזה קשה לומר את זה, אבל בחוסר ברירה התושבים נאלצו באמת, נאלצו, בדגש על נאלצו, להמשיך את השגרה, כיוון שמי ישלם ומי יביא אוכל הביתה ומי יצא לעבוד ומי יצא לבתי הספר, ולכן באמת תושבים כבר יודעים לעשות את זה. האם זה טוב? ודאי שלא. האם זה קורה בפועל? זה קורה כי אין ברירה.